ערן לא פה, הוא עולה לאוניברסיטה. וואו, ואני פה את ה... חולים של כלי שיט גופים. אנחנו עדים רק בשנתיים האחרונות לשני מכלולים גדולים מאוד שנמצאו לפני כשנה. אפשר להם את הגורות זווית, לפני שהם מגיעים, אין בעיה. כן. אומרים תחילת המאה הרביעית, אבל זה 304, 316. ומשתמרת שם. אתם יכולים לראות שכל החפצים הם לחפצים שלא עברו שום טיפול, שום ניקוי, כי ביום שהם טבעו ככה הם נשארו,